היום אנחנו נראה מדוע פתרון ההדפסה המלא מקצה לקצה של פורמלאבס, הפיוז 1 בטכנולוגיות ה-SLS, הוא הפתרון בשבילכם. נתחיל עם מסך המגע, מסך הצבעוני הרחב שמאפשר לנו גם לעקוב אחר ההדפסה, גם לנהל את הסטינג השונים, וגם לעקוב אחר פעולות ה-maintenance, פעולות התחזוקה הפשוטות ונצרכות במדפסת. אפשר לראות במסך את התקדמות ההדפסה, מה קורה בפנים, בניית החלקים, שכבה אחר שכבה. מערכת הוידאו פה מאפשרת לנו לא רק לראות את ההדפסה, אפשר כמובן לראות אותה גם מרחוק בעזרת התוכנה, הפריפורם, אבל המסך הזה משמש גם כ-Computer Vision, כלומר המערכת בודקת את עצמה ובמידה ונראות בעיות, לצפות תקלות אפשריות, המערכת במידת הצורך תעצור את ההדפסה. התפריטים השונים מאפשרים לנו לנהל את המדפסת בצורה מאוד מאוד נוחה, לראות את מצב ההדפסה, את כמות החומר, את הטמפרטורה בפנים, וכמובן לטובת תחזוקה אפשר לראות תפריט שמנחה אותנו צעד אחר צעד, כך שכל התהליך נהיה פשוט מאוד, אינו צורך ידע מוקדם גבוה במיוחד. כדי להכין את המדפסת נדרשות 4 פעולות פשוטות לפני כל הדפסה. הדבר הראשון, אני בודק את האופטיקל קסט. נוציא את האופטיקל קסט, נבדוק שהוא נקי, ובמידת הצורך ננקה אותו. הבדיקה השנייה שנעשה היא של ה-IR סנסור. תהליך ההדפסה ב-SLS רגיש לטמפרטורות, ולכן אנחנו נבדוק גם שרכיב ה-IR סנסור הוא נקי ויבטיח תוצאות הדפסה אופטימליות. בשלב השלישי אנחנו נכניס את מיכל ההדפסה, את הביל צ'מבר, ונחבר אותו למדפסת. על מגש זה של הביל צ'מבר ייבנו החלקים שכבה אחר שכבה עד שכל הג'וב שלנו יהיה מוכן. והפעולה הרביעית והאחרונה, מילוי אבקה להופר, מיכל ההדפסה, על ידי הפאוור קארטריג' שלנו, שבשלב הקודם ראינו כיצד אנחנו מכינים אותו עם אבקה טריה ואבקה ממוחזרת בצורה נוחה ויעילה. בשלב הזה הסתיימה ההדפסה, בואו נראה איך אנחנו ממשיכים מהפיוז 1 עם הביל צ'מברס, עם מיכל ההדפסה, ומטפלים בהדפסה להוציא את החלקים מערכת הפיוז C.